שבמאה ה-21 הדבר הקבוע ביותר בחיינו הוא השינוי, גם בהיבטים גיאופוליטיים, גם בהיבטים חברתיים, אבל בעיקר בתחום המידע. אנחנו חיים בעידן המידע, ומי שלא יודע לנצל את ההזדמנויות וגם לשים לב לסיכונים שנובעים מעידן המידע, הופך ללא רלוונטי. צה"ל השכיל להיות במקום הנכון ובזמן הנכון, כולל הקמת אגף התקשוב שהוקם בתקופתי כרמטכ"ל, כשזינו שבעצם התקשוב הופך להיות למאמץ בפני עצמו, לא רק אש, תמרון, לוגיסטיקה, מאמץ בפני עצמו. לכן אנחנו גם מדינה שהיא בחזית העולמית בתחום הסייבר, השכלנו להיות שם, וזה מקור עוצמה למדינת ישראל, מקור עוצמה ביטחוני, מקור עוצמה כלכלי וגם מדיני. מדינות משחרות אלינו, לפתחנו, כתוצאה מהעוצמה הזאת גם כן. אני עסקתי בזה גם כשר ביטחון. האם נכון להקים פיקוד סייבר? כאשר אנחנו מזהים שלושה מאמצים בסייבר. אחד מודיעין, שהוא באחריות אמן. השני הוא הגנה, שהיה באחריות התקשוב. והשלישי הוא התקפה, שבעצם אף אחד לא לקח עליו אחריות. עשינו בזה איזושהי הסדרה שמתוך הבנה שצריך לעשות את זה בהדרגה, לחלק את המאמצים בין הגופים שאמן מודיעין, תקשוב, הגנה, התקפה, אולי בעתיד יהיה גם פיקוד סייבר. בשלב הזה אני מאחורי המהלך שקיים היום. הנושא הדיגיטלי הוא מכפיל כוח מבצעי. למשל, יכולות הפיקוד והשליטה הם בסדר גודל הרבה יותר מתקדם מה שהיה בעבר. אני זוכר את עצמי כמפקד כוח בלבנון, מקבל מידע שרלוונטי לאתמול. היום מפקד שנמצא בחזית מקבל מידע זמן אמיתי. זה הופך את זה למשהו אחר לחלוטין. היכולת למשל להשמיד את מטרות על בסיס של העברת מודיעין בזמן אמיתי לדרג מבצע לא הייתה בעבר בסדר גודל כזה. מעבר לזה, כל התחום הפך להיות לזירה בפני עצמה. הסייבר היום הוא זירה. כי הזירה שהן נלחמים בה כל הזמן, גם כשאין מלחמות. גם מודיעין, גם התקפה, גם הגנה, גם השפעה. ולכן זה תחום שטוב שאנחנו בחזית שלו.